שלום לכם, צופים יקרים מהפועל אום אל-פחם, מארחת את מכבי אחי נצרת. ליגה לאומית יוצאת לדרך, המחזור התשיעי. ואנחנו כאן באצטדיון הסוכריה באפולה, יופי של תפאורה הפועל אום אל-פחם. הרגש אדום לבן נמצא כאן, המון תפאורה. אני מסתכל לקהל של אחי נצרת, הגרעין הקשה, ידע לכבד את השחקנים שלו ויגיע, למרות שהקבוצה משדרת מצוקה, אבל האוהדים המסורים מלווים. אבל אני אגיד שפו לקהל לאדיר. הוא גובר עליו, עוד פעם, סרדל מדחיק, לאום אל-פחם, יכול להיות מעניין. האם תהיה בעיטה עכשיו? הנה הבעיטה, ויהיה כדור קרן, מעוזרה לי, מניף את רגל שמאל. הכדור פוגע בשחקן אחי נצרת, יצא החוצה לקרן לטובת אום אל-פחם. וזו פציעה כמובן, זה מכה של המאמן עכשיו הכדור ניסיון להרחיק, מוחמד חטיב, מוחמד חטיב עם הסיבוב, יופי של שחקן עקשן, מוחמד חטיב פעם אחר פעם מניף את הרגל, מנסה לבעוט, אבל השוער תומר שם. מעמדו גולש, ליטוונוב, אומר שוקרן, ידבר מה אני עושה עם הכדור הזה. הכדור עכשיו לאורן רוזנבאום, מגיע לרגל שלו, נותן לו ביי! שטראוס יוצא, לא נגמר, רלי, פנימה! אירן רוזנבאום! גבאי לא כובש! רוזנבאום אומר לו, אני כאן! דוחק פנימה 1-0 לאום אל-פחם. נחישות של הכדור הזה, ורוזנבאום מסיים, אבל המבשל הוא עוז רלי. צעירי. ניב סרדל עוזרה לי אופה, מקבל את הכדור, מספיק זמן לכוון, זה מה שהוא עושה, הנה הכדור, פנימה, יופי של שער, מוחמד אבו שקר, ופעם נוספת המבשל עוזרה לי, 2-0, הקרן הראשונה זה לא צלח, בקרן השנייה עוזרה לי, מבשל אבו שקר כובש. ישראל שם, עכשיו עוד פעם, מעלה את הכדור, שבתאי! יופי יובל! ועבד ג'בארין מנסה להרחיק, איכשהו הכדור נשאר בחיים לטובת אחי נצרת. ספואן הילה, הוא נפתח רגל! תומר ליטוונוב לוקח יופי של כדור. אחי נצרת מנסה, ותומר ליטוונוב, עכשיו אום אל-פחם, עולה קדימה. יופי של כדור, יופי של כדור, מגיע לשוער, משלי עכשיו משלי! לא חד, הוא לא חד. ועכשיו, אופה, מומן סאלח, מעלה את הכדור, הנה הנגיחה, אולי עכשיו, נוואב בזיע, לא ככה, בעטים, הנה הנגיחה, פנימה! יופי של שער, ואחי חוזרת מהקרן, לא הראשונה, לא השנייה, לא השלישית, הרביעית, ניב סראל, שם את הראש. ומצמק, יופי של נגיחה, נוואף בזיע, חיפש לבעוט, איך שיוצא לו כדור לראש של ניב סראל, פנימה, המגן השמאלי נוגח, 2-1, הכל פתוח, חטיב, לוי מרחיק, נפגע שם, הנה עכשיו, אליאור משלי, אחד על אחד, אליאור משלי, מחכה, עושה סיבוב, שולח את הכדור מצוין! יוני ג'בארין לא בנבדל! יוני ג'בארין כובש! תם הסיפור 3-1! תגידו תודה אליאור משלי! תגידו שוקרן יוני ג'בארין! אום אל-פחם חזק! אחי נצרת בדקות נפלאות סופגת! יופי של בישול! לא כל חלוץ יודע לבשל ככה, אבל יוני ג'בארין זורק את השוער לפינה ולפינה הרחוקה! כובש, 3, אום אל-פחם, 1, אחי נצרת. הנה שלקראת הסיום. הנה שלקראת הסיום. והמאמן ניר הולך לצלם שלנו, מסתמל 6 משחקים הוא מנצח, זו הסיסמה שלו. לפני שבוע אמר 5, ועכשיו הוא אומר 6. 18 נקודות, חבר'ה, זה נתון מטורף למאמן שרק הגיע ורצה להחליף את שמעון הדרי.